שלום לכולם, מה נשמע, מה קורה? קיץ בישראל חם מאוד, והיום אני הולך לדבר איתכם על זה, על קיץ בישראל, על כמה חם פה, אילו מילים מתארות את החום הישראלי, איך הישראלים מתמודדים עם החום, ועוד כל מיני פרטים מעניינים לגבי זה. איך המזג האוויר אצלכם בקיץ? האם קצת יותר נעים מישראל, או גם מאוד חם? תרשמו לי כאן בתגובות איפה אתם גרים ומה המזג האוויר אצלכם. למי שחדש פה, אנחנו נמצאים בערוץ Piece of Hebrew, ערוץ ללימוד עברית בצורה מהנה, בצורה כיפית. לכל הסרטונים יש לנו כתוביות גם באנגלית, גם בעברית וגם בצרפתית, אז אל תשכחו להפעיל אותן. יאללה, מתחילים. אז כדי לתאר את החום בקיץ הישראלי, יש לנו כמה אופנים לתאר את החום הזה. כמו באנגלית שיש לנו את הביטוי heat wave, אז גם אם בישראל יש חום שנמשך כמה ימים, אנחנו בדרך כלל נקרא לו גל חום. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות בתחזית של מזג האוויר, איפה שאומרים לנו מה הולכת להיות הטמפרטורה בשבוע הקרוב, אנחנו יכולים לראות צפוי גל חום או אפילו גל חום קיצוני. זאת אומרת, גל חום מאוד מאוד כבד. אז גל חום זה האופן הראשון לתאר את החום בישראל. המילה השנייה היא שרב. שרב זה שוב מתאר את אותו דבר. בעצם ימים שהמזג האוויר מאוד יבש, מאוד חם, בדרך כלל מלווה גם ברוח חמה, שעוד יותר גורמת לתחושת חום, כאילו אתה נמצא תחת איזה פן ענקי כזה של מייבש שיער. זאת לפעמים התחושה שיש לנו שרב שנמשך כמה ימים, תחושה לא הכי כיפית, לא כל כך נעימה. המילה השלישית שמתארת לנו חום קיצוני בישראל היא החמסין. כפי שאתם יודעים, בסרטון שכבר צילמתי בעבר, עברית זו שפה שמאוד מושפעת משפות אחרות, והחמסין, שהמשמעות המילולית זה הספרה 50 בערבית, זאת מילה שמגיעה אלינו מהערבית המצרית. זאת אומרת, הערבית שמגיעה אלינו ממצרים, משם הגיעה המילה הזאת אלינו חמסין. אמר, צופה שלנו ממצרים, תגיד לי בתגובות אם זה נכון, ואם לא, תתקן אותי. אלו שלושת הביטויים שאנחנו יכולים לתאר חום, או גל חום, או שרב, או חמסין. למשל, משפט שאנחנו יכולים לשמוע בתחזית מזג האוויר, בשבוע הבא צפוי גל חום קיצוני. היום צפוי חמסין. בשבוע הבא באזור אילת יהיה שרב קיצוני. איך הישראלים מתמודדים עם החום הקיצוני? אז בואו נחלק את זה לשני דברים. מה שיש לנו בבית ומה שיש לנו מחוץ לבית. אז אם אנחנו נתחיל עם מה שיש לנו מחוץ לבית, אז זה מקומות שנחמד להיות בהם כשחם מאוד. זה הים, שבישראל יש לנו כמה ימים, יש לנו את הים התיכון, אוקיי? שכפי שאתם יכולים לראות במפה, זו הרצועת חוף הארוכה ביותר בישראל, ויש לנו גם את ים סוף, הים האדום, שיש לנו רצועת חוף מאוד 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 קטנה, שנמצאת בדרום הארץ, ליד אילת, ויש לנו גם שני אגמים, שזה בעצם הכנרת, ואת ים המלח. כמובן שנחמד גם ללכת לכל מיני נחלים, כמו למשל נחל דן או נחל שניר, שיש שם מים די קרירים שאפשר להיכנס אליהם, וזה נחמד להתמודד עם השרב. הדרך השנייה זה כמובן ללכת לבריכה. בישראל יש הרבה בריכות, בכל עיר יש בדרך כלל כמה בריכות, ברוב הערים בישראל. מה שקצת מבאס שהבריכות בישראל הן לא זולות, או שצריך לעשות מנוי שנתי, זה אומר שאני יכול להיכנס באופן חופשי לאורך השנה, אבל גם בדרך כלל זה מאוד יקר, או שאני יכול לקנות כניסה חד פעמית, ובדרך כלל זה לא זול. אם אני למשל אלך עם משפחה של כמה נפשות, כמה אנשים, זו כבר תהיה הוצאה לא קטנה, וחבל, כי זו אחלה דרך לבלות בקיץ הישראלי, להיות בבריכה. למשל, כשאני הייתי בצרפת,
אז ראיתי שללכת לבריכה זה משהו הרבה יותר זול, והלוואי וזה יהיה המצב גם בישראל. דיברנו על איך מתמודדים בחוץ עם הקיץ הישראלי, עכשיו בוא נדבר איך מתמודדים בבית או במקומות סגורים. אז הדבר הכי חשוב בקיץ הישראלי הוא כמובן המזגן, אותו מכשיר חשמלי שבאמצעותו אנחנו יכולים לקרר חללים פנימיים. בעצם מה שהמזגן עושה, הוא מוציא את האוויר החם החוצה ומכניס לתוך החדר או החלל אוויר קר. אז כל המקומות הסגורים בישראל, למשל אם אני הולך לסופרמרקט או למרפאה או לקניון, כל המקומות האלה תמיד יהיו ממוזגים, ובדרך כלל ממוזגים גם מאוד בחוזקה, מאוד קר. 95% מהבתים בישראל מצוידים במזגן, ה5% הנותרים באמת שאני לא יודע איך הם מתמודדים עם יולי-אוגוסט בלי מזגן. אני למשל לא אוהב לישון עם מזגן בכלל, תמיד מעדיף בלי, אבל היו ימים בקיץ האחרון שזה באמת היה בלתי אפשרי, ונאלצתי לישון עם מזגן למרות שאני בכלל לא אוהב את זה, אבל לא הייתה ברירה. ישראל חלק גם מגל ההתחממות הגלובלי, מחלק משינוי האקלים. הטמפרטורה הממוצעת בישראל עלתה במעלה וחצי ב50 השנים האחרונות, שזה קצב יותר גבוה משאר העולם. זאת אומרת שבממוצע ישראל יותר מתחממת משאר כדור הארץ, דבר שמביא לתוצאות עוד יותר קיצוניות, גלי חום יותר ארוכים, שהתדירות שלהם יותר שכיחה, זאת אומרת שאנחנו רואים אותם יותר ויותר, ובעצם התחזית לשנים הקרובות, שרק ילך ויהיה פה יותר חם. דבר מעניין לגבי מזגנים, שמזגנים מצד אחד מקררים לנו את הבית, אבל מצד שני גם תורמים להתחממות. קודם כל, באופן ישיר, אמרנו, מזגן מקרר את החדר, אבל מוציא החוצה אוויר חם, אז זה גם גורם לסביבה שלנו בחוץ להיות יותר חמה, וגם כמובן הגז מזגנים, שזה בעצם מה שעוזר למזגן לקרר, הוא גז שאם יש בו דליפה, אם הוא יוצא החוצה לחלל האוויר, זה גז שנחשב בעצם לגז חממה, שמעודד את אפקט החממה בכדור הארץ, וגורם לו להיות יותר חם. אז מצד אחד אנחנו מקררים את החלל הפנימי שלנו, אבל מצד שני אנחנו מחממים את הסביבה החיצונית. דרך מסוימת להתמודד עם זה, היא להעלות את הטמפרטורה של המזגן, וככה הוא צורך גם פחות חשמל, וגם פחות מחמם את הסביבה בחוץ, כי הוא יפסיק כשהוא יגיע לטמפרטורה הנכונה, וככה הוא יעבוד פחות זמן. ודבר שני, זה מתי שאפשר להשתמש במאווררים. אני באופן אישי מאוד אוהב מאוורר, כמו שאמרתי, אני לא אוהב לישון עם מזגן, אני תמיד אעדיף לישון עם מאוורר, ומאוורר זה מוצר שצורך מעט מאוד חשמל, וההשפעה הסביבתית שלו היא באמת אפסית, אז מתי שאפשר להשתמש במאוורר ולהעלות את הטמפרטורה של המזגן. אני מקווה שהסרטון הזה היה לכם מעניין, שזה לא גרם לכם להרגיש יותר מדי חום, כמו שאני מרגיש עכשיו אחרי שדיברתי, אפילו יש לי קצת טיפות זיעה קטנות פה, כי קיביתי את המזגן בשביל הסאונד של הסרטון, כדי שיהיה סאונד יותר נעים ויותר חלק, אז קיביתי את המזגן, מה שאומר שכרגע מאוד חם לי. אני מקווה שלכם פחות חם עכשיו. כמו שאמרתי, תספרו לי בתגובות, איפה אתם גרים? מה מזג האוויר אצלכם? איך במדינה שלכם מתמודדים עם הקיץ? האם גם אתכם פקדו גלי חום קיצוניים בקיץ האחרון? אני אשמח לקרוא, וכמובן, אם יש לכם שאלות, תרשמו לי בתגובות ואני אשמח לענות לכם. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, אני מזמין אתכם לעשות את זה, וגם ללחוץ על הפעמון, ככה לא תפספסו סרטונים חדשים שאנחנו מעלים. ואם אהבתם את הסרטון, אשמח אם תלחצו על הלייק ותשתפו עם חברים. אז נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.